טימס וכאילו... אוקיי, כולם להכין את האיטרו שלהם, אני התחלתי לצלם. אוקיי. Hello guys, welcome back to our new video. Hola compadre, pinte fonte. Uno, dos, tres, cuatro. באמצע היום, כשיש שלושה ימים שנשארו אוקיי, קצת קונטקסט על למה אני פה. אני באתי לעשות ניסיון אחד לפני שאני מתחיל להתאמן, אז לא התחלתי לצלם, ואז אני פשוט הגעתי לקריסטל דור, אז כאילו קצת שצופה בזה להנאתו, אני מבקש שילך לטיפול פסיכולוגי. אם יש מישהו שצופה בזה להנאתו, שילך לעשות סאבסקרייב לספייסינגרס. כן, זה אותו רמה. ואם זה באמת הוא עובר עכשיו וזה וריפייר צופה בזה, הוא באופן ברור ישתמש בצ'יטים, לא הייתי נותן לו וריפיקציה. זאת אומרת זה באנגלית, לא מדברים. For the moderators watching this video, מתן שטיר ויינשטוק, also known as Aquatic Dogo, used mods and tool assistant speedrun, and is, this is a tool assisted speedrun to present properly so if you are a moderator, please do not let him ban him. Yes, ban him from the game. Don't make him get them. He cheated just like Dream. He cheated, yes, he has crazy luck, so don't try. He cheated like Dream Minecraft. אם אני עובר את זה עכשיו, אז באמת יהיה לי מזל מטורף, כי עשיתי קטני. עשה פיוט לכל דטרמיניישן. You cannot also know he's not, he's probably cheating because he's a fucking dasher. Yes, we all know dashers are the most dishonest types of people. New best smiley face. לא, אתה באמת הולך לעבור את זה. וואו, אם אני באמת הולך לעבור את זה, זה יהיה מטורף. אבל אני לא הולך לעבור את זה. היי, אני בקום רום, אני בחדר הקקה. מתתי, בחדר הקקה. יש! דשר אנרג'יז! דשר אנרג'יז! יש! מתתי!